היי כולם, היום אני רוצה להראות לכם משהו שנקרא Lockpick. זה איך לפתוח בעצם מנעול בלי מפתח בעזרת קיט שנקרא Lockpick, שזה סוג של כלים כדי לפגוע בפינים שבתוך המנעול על מנת לדמות מפתח. אז זה הקיט, הוא נראה ככה. זה נורא קטן ויש לו אפילו תופסן לתלות על החגורה. הוא מאלומיניום, הוא נורא קל. אם משחררים את הידית אפשר להוציא מבפנים חתיכת ברזל כזאת שתכף אני אסביר מה היא משמשת. זה הברזל. ובפנים אנחנו נגלה סדרה של ברזלים בצורות שונות. כל אחד מתאים לעצמו את הברזל המתאים שנוח לו לעבוד איתו על אותו מנעול ספציפי. ומחזקים את זה. הידית הזאת פשוט מונעת מזה לזוז. עכשיו אני אראה את המנעול. זה המנעול. מנעול נורא חזק של 333. רשום פה hardness, זה אומר שזה מחוזק מפני ניסור ומפני צוות. זה מנעול שרוב העסקים בארץ משתמשים בו כדי לנעול את העסקים שלהם ואת התריסי גלילה. זה נתלה על האוזן. פשוט מנעול מאוד מסיבי וחזק למראית עין, אבל בעזרת קיט קטן אפשר לפתוח את זה בפחות מ-20 שניות. מיומנים גם פחות. ועכשיו אני אראה לכם איך לפתוח את זה. אוקיי, אז יש לנו את המנעול. מצב ישר. ברזל. מכניסים לחץ על האגודל כדי לדמות סיבוב. יש לנו את החלק השני ומתחילים לגוע בפינים שבפנים בצורה מבוקרת לאט ברגש כדי להביא אותם למצב שהם מסודרים. מה זה אומר מסודרים? הם צריכים להגיע למצב ישר עם המנעול. ברגע שהם מגיעים למצב ישר עם המנעול, זה פשוט מסתובב כי הוא חושב שהמפתח בפנים שכיוון לו את הפינים למקום. זה מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מכוונים את הפינים למקום המדויק בשביל לבצע פתיחה. וסיבוב של החלק שאמור להסתובב כדי לשחרר את המנעול. אם לא הצלחנו בפעם הראשונה, שנייה, הופה. בבקשה. והמנעול פתוח. למה זה מסתובב? למה בעצם החלק שבפנים מסתובב? כי אתם רואים שזה מסתובב? למה? כי היה בפנים, עכשיו אני אנעל את זה ואתם תוכלו לשמוע, מקווה שתשמעו.
זה היה הפוך. מקווה ששמעתם. יש פינים בפנים. 5 פינים. והפינים הם מסודרים בצורה כזאת שהמפתח מוריד כל אחד אגב, נעלתי את זה חזרה. והפינים קפצו למקום, ככה שזה לא יסתובב, כי בעצם אין לנו מפתח. יש לנו את זה, שמשחק עם הפינים בפנים. הוא מביא אותם בצורה ישרה, אחד עם השני. בעצם הלחץ מונע מהפין לחזור, בגלל שיש לו קפיץ, לכל פין יש קפיץ. הוא מונע מהם לחזור, כי אני מפעיל לחץ סיבובי. אני עם החלק הזה לוחץ על כל פין בנפרד, כדי להביא אותו למצב מסודר. וכמו שראיתם, לקח לי, אתם יכולים לחשב מהרגע שהכנסתי את זה לבפנים, עד הרגע שאמרתי, אופה, זה נפתח, כמה זמן לקח לי להיכנס לכם לעסק. כל בעלי עסקים שיש להם מנעולים שהמפתח שלהם הוא מפתח רגיל, ולא הסוג של הפלדלת עם הפינים משתי הצדדים וכל הקומבינציות שיש בפנים מגנטיים, ויש עוד כל מיני טכנולוגיה. המנעולים הפשוטים, הרגילים, לא משנה איזה כובד הוא יהיה ואיזה חוזק הוא יהיה, שצריך דיסק כדי לנסר את זה. בעזרת זה וכמה שניות בודדות שאתם יכולים לראות, אפשר פשוט לפתוח אותו בקלות. משחק קטן והמנעול פתוח ללא כל מאמץ, וגם העסק שלכם. אז בשביל לשמור על העסק שלכם, תשימו מנעולים חזקים יותר מבחינת ההגנה בקטע של הפינים. לא הגודל שלו, הוא יכול להיות גם קטן, והפינים הם אמורים להיות כפולים. בפלדלת נכנס מפתח ויש פינים גם מצד אחד וגם מצד שני, שזה מקשה על העבודה הרבה יותר. יש גם קיטים למנעולי פלדלת, זה צורך קצת יותר עבודה וקצת יותר מיומנות וקצת יותר ניסיון, אבל גם את זה אפשר לפתוח. אין שום מנעול שהוא עמיד, אבל מבחינת הזמנים זה היה ממש קצר, וזה מנעול נורא מסיבי שהרבה אנשים סומכים עליו. זהו, מקווה שעזרתי והשכלתם והתגוננתם. אגב, זה קיט שאפשר לקנות באי-ביי בכמה שקלים בודדים, ככה שלכל אחד יכול להיות את זה. וזהו, תיזהרו, תשמרו. מקווה שעזרתי. ביי לכולם.